אתה בצילומים? בטח, כל הזמן אני בצילומים. מה עשית שם למטה? יש פה תמונה יפה. אתה יודע מי זאת, היא למדה כאן. איפה היא למדה? אקסנדרה בקמן, מוסד סנטר בחשמל. חשמל היא למדה? כן, לפני איזה... מכיר אותה? שלום. אני מכיר אותה? והיא החליטה להגיע לפסנתר במקום להייטק. אולי גם וגם, לך תדע. יפה. לך תדע. מה עם הפלאפון הזה? אתה רוצה לקנות אותו? לא, אני שוקל משהו יותר... כשלך נראה לי קצת אדום מדי, לא? אני מעדיף את המשקפיים של ליידי גאגה. ראית אותם? לא, יש לה בטח כל מיני... לא, שם יצא עם פולרויד, עם פולרויד, משקפיים שהם גם מקליטות וגם מקרינות, מה שהקליטה על הזה. וגם יש מוזיקה MP3 של גאגה בזניים. בכיף. יאללה, ביי.